כן, כן, חברים, אני נמצא כאן בהשקת התיקים המטורפת של יוטופה. ולא תאמינו מי הפרזנטורית, הזמרת שכל כך אני אוהב, כל כך מעריץ, מיני טייפ שלנו. רוצים לשאול אותה כמה שאלות? בוא אחריי. מאיפה השם הגיע, המקור של השם? השם, זה סיפור. אף אחד לא שאל את זה, מדהים. כזה טלטל פה. מכל הכבוד. לאבי בעלי הייתה אמא, זיכרונה לברכה, קראו לה רוז'ה. היו לה שתי אחיות, גניה ואג'ה, והן היו שלוש פולניות, כמו הפולניות של זה וזה, כאילו ארדקור, מהשנות, צוחקות, מרחלות, ואהבתי אותן מאוד. והן היו נפרדות אחת מהשנייה במילה נוטופה, שזה נשמע הכי צרפתי, נוטופה, אבל זה בעצם כזה פולני, נוטופה, כזה. וזה אומר יאללה ביי בסלנג פולני תל אביבי. חיבור שלי לשרון התחיל ממקום מאוד מאוד אורגני ונקי. שרון היא אהבה גדולה כבן אדם, ונראה לי שלא קשה לראות שהיא מעצבת מאוד מאוד מיוחדת, והיא אוהבת מוזיקה, אני חושבת כמו שאני אוהבת מוזיקה. אז כן, זה סמיקה? איזה משתלב המוזיקה עם כל הקטע של האופנה, וזה לא כאילו לוקח קצת זמן ממך? לא, להפך, זה אחד מפרה את השני, ממש ככה, זה כל יצירה שהיא באה לך ומביאה לך השראה, זה דבר מבורך בעיניי. אם הייתי עושה עכשיו חידון למשל, הייתי שואל אותך כמה תיקים של מותגים יש לך ברון, היית יודעת לתת לי תשובה? בטח, אפס. קל, ברור. אפס תיקים, כן, רק של נוטופה. רגע, ומה מידת למשל העיצובים שלך? כמה יש לך נגיעה בארנקים, בתיקים? אני בהחלט כמו מביאה את דעתי, את רוצה להגיד? כל העבודה בינינו היא איזשהו תהליך כזה שאין לו התחלה וסוף, וזה הכל ביחד. זה מתחיל בניצוץ שנינת מדליקה, שהיא שולחת לי איזה שיר או איזה משהו, כמו שפה היה עכשיו בפלייליסט שיר, שזה יהיה כנראה השראה לקולקציה הבאה. ואז אנחנו מדברות על מה הולך להיות, ו... יש לנו פה סקופ. ההשראה של התיקים זה מהשירים של נינת. כן? לאו דווקא שירים שלי, דרך אגב. אני שולחת לה שירים, אני בעד להרחיב. אני שולחת שירים שלה. אבל נגיד להיות בהופעה שלה, כן, זה השראה. אפרופו הופעה, דיברת על זה שיש לך הופעה מפוצצת אתמול מהקהל, וכולם נהנו וזה, אבל חשש קצת מהקטע של הקורונה, שהקהל יגיע, לא כאלה. מה עבר לך בראש? כן, חשבתי ש... אמנם קנו כרטיסים, אבל חשבתי שלא יבואו. אבל הם באו. הקו, לא קשה לך, ישראל, חול, עכשיו יכול להיות שהשמיים יעצרו. מה עושים אז? השמיים יעצרו. השמיים יעצרו, חס ושלום. זה מורכב, זה מורכב להיות על הקו, אבל זה משהו שבחרתי בו, ובינתיים אני עוד יש לי כוחות. כן. את כאילו נשארת כאן בישראל כרגע, אין לך ברירה. תגיד לי אתה, תדווח לי. לפי מה שקורה בסביב כרגע. קורה, אה? איך אתם עם זה עם הקטע של הקורונה, דרך אגב? אני כשהגעתי לפה אתמול שאלתי את מי שמארגן מה יהיה היום, כאילו מה הנועה לגבי חיבוקים ונשיקות וכולם מתרגשים ורוצים לחבק, אז הם אמרו לי ברור שמחבקים ומנשקים, ומקסימום אם נמות, נמות בסטייל. אחלה תשובה, אני איתה.